טוב חברים, אני מחויבת בכל אייטם להזכיר את הנופש שלנו, אז אתם מוזמנים להצטרף לסמינר נופש שיפגיש אתכם עם כוכבי ערוץ טוב. זה קורה בחגי תשרי, אתם יכולים להתעניין ולראות את כל הפרטים בלחיצה על הנגן מתחת לשידור שלנו. שוב שלום לעורך דין ציון, מה שלומך? לכבוד לי. גם לי, לכבוד. אני לאחרונה שומעת הרצאות מפוארות שלך, ארוכות, שבהן דווקא כשמתווכחים איתך אתה עוד יותר נדלק, אתה מאוד מאוד מנומק, מאוד מרתק, אני ממליצה לראות, וכאן אני רוצה רק להתחבר לזנב של השיחה, ובעצם כאילו להתחיל מהסוף, כי זה הכי מעניין בעצם. אנחנו מגיעים למצב משפטי אנומלי, שבו הרוצח והנרצח מחליפים תפקידים, ובעצם מחבל נוח'בה הוא במעמד לתת עדות על משהו בעולם הזה. אחרי השביעי באוקטובר זה משהו שמדגדג את העצבים החשופים של אזרחי ישראל. איך אתה מנתח את זה? אין ספק שמדובר באנומליה, במשהו הזוי, אבל אני רוצה להתחבר באמת לשיחה עם טלי גוטליב, ואני רוצה להסב תשומת לב הציבור למשהו. שימו לב בעצם מה קורה. אנחנו מדברים ומנמקים ומסבירים למה הם כן עשו פשע או לא עשו פשע, אבל צריך לזכור רגע במבט רחב את הסכסוך שאנחנו נועלים פה עם הערבים. הכלים שבעצם החמאס השתמש נגדנו, הם הכלים הכי מחרידים ומזעזעים שאפשר בעצם להפעיל נגד איזושהי אוכלוסייה. לגמרי. מאוד מזכיר את מאורעות תרפ"ט, אני דיברתי על זה הרבה, שמאורעות תרפ"ט ילכו ויחזרו, זה בעצם הרציונל הבסיסי של התנועה האסלאמית. חלק מהעניין הזה זה בעצם ההפחדה, פשעי המין, הרצח המזוויע, כל אלה נועדו להטיל אימה על אוכלוסייה, אוקיי? עכשיו, כשאתה רוצה להתמודד עם כזה דבר, אוקיי? אז ברור שאתה לא יכול להתמודד תחת המטריה הזו של מערכת המשפט. אני רק רוצה להזכיר למשל את ארצות הברית. למשל אפילו ארצות הברית, ניקח את בעצם ערש הדמוקרטיה אולי, או אחד מערשי הדמוקרטיה באנושות. איך ארצות הברית הייתה מתמודדת עם למשל הפושעים של 11 בספטמבר? יש גואנטנמו, אוקיי? גואנטנמו איזשהו בסיס מחוץ לארצות הברית למעשה, לפועל אקס-טריטוריאלי כזה, שבו אפשר לטפל בצורה חמורה וקשה ולחקור אותם ולטפל עליהם, כשבעצם הרציונל הבסיסי הוא לא ספציפית לפגוע באדם, זה לא הרעיון, הרעיון הוא בעצם להטיל אימה על הצד השני, דרך הטיפול שאתה נותן לו. לגמרי, לסמן אותו. כן, אם למשל מחבלי הנוח'בה האלה באים, אונסים, רוצחים ושורפים אנשים, הם צריכים להבין שכשהם יגיעו לפה, יעשו להם מעשים מאוד מאוד קשים, אוקיי? זה התוצאה, הדבר היחיד שזה יגרום, שבפעם הבאה הם יחשבו על זה. אני רוצה רגע לקחת אותנו שנייה לשנות ה-50. אני רק רוצה לדייק אותך, אנחנו בעצם ניתן להם את המינימום האפשרי בחוק. לא, זה לא מה שאני אמרתי. ולא מילימטר יותר, זה מה שאומרת המדינה. אני בכוונה... אנחנו ניתן להם את המינימום, וזאת גם העמדה של בן גביר. אתה אומר משהו אחר. אני אומר משהו אחר. אתה אומר משהו אחר. אני מדבר איך הגענו לזה, אבל אני מדבר קודם כל לפני זה. אנחנו צריכים לתת את הטיפול, אוקיי? כך אני רואה את זה. ושוב, לא נבין, אני דמוקרט, שוחר זכויות אדם, באמת אני אומר. ואני לא אוהב לפגוע באנשים. אבל עד הרגע שבו אתה מצוי במלחמה, אוקיי, של השמדה, שבו אתה צריך להתגונן בפני אנשים. זאת אומרת, אתה צריך ליצור את ההרתעה. אני רוצה רגע להחזיר אותם לשנות ה-50, ליחידה המפורסמת, יחידה 101. אותה יחידה של, כן... מאיר הר-ציון. מאיר הר-ציון ואריק שרון וכו'. כן. היחידה הזו, אם אתם זוכרים, אני לא רוצה להזכיר בדיוק מה הם עשו, כשלא זוכר, יש איזשהו סיפור שאנסו איזה בחורה יודעה משהו כזה, מה הם עשו שם? עשו את אחותו של מאיר הר-ציון. אוקיי, כן, אני לא בדיוק מצוי בפרטים, אבל אני זוכר את הנקמה שהם עשו. נכון. היא הייתה מזעזעת ומחרידה, אני נחרדתי עם הנקמה הזו, אבל דבר אחד קרה מהנקמה הזו. כשאתה נלחם בקבוצה, המושגים שאתה צריך להפעיל אותם הם אחרים. לצערנו, לפעמים אתה נאלץ להעניש את הצד השני בצורה מאוד קשה, באופן אולי שאפילו פרטנית לא יהיה הוגן, אבל אתה צריך ללמד את הקבוצה לקח, ועובדה היא שכשיחידה 101 פעלה, באמת קיבלנו אחר כך שקט ארוך שנים מהכיוון של הפידיון וכל הדברים האלה. כן. אלה המושגים של הקרב עם החמאס, צריך להבין את זה. עכשיו, זה צד אחד של הסיפור. עכשיו, כל פעם שאנחנו מדרדרים, אפילו בן גביר כאילו זה הימין הקיצוני, כביכול, מה הוא אומר? לא, צריך לתת להם את מינימום הזכויות. לא, על איזה זכויות מדובר? צריך לעשות להם גואנטנמו, צריך לטפל בהם בצורה קשה ביותר, ואם את שואלת אותי, אני בכלל לא מבין איך בכלל הביאו את מחבלי הנוח'בה לפה, הם היו צריכים למות שם.
למות במקום הזה, אסור להם לצאת בחיים בכלל מהסיפור הזה, ודרך אגב זה נכון לגבי כל אירוע טרור שעושים. הרעיון הבסיסי חייב להיות שמחבל לא אמור לצאת בחיים, בכלל, מאירוע טרור. אבל לא יעלה על הדעת שאנשים מותקפים פה ברחובות, ופשוט מחבל מנוטרל, יש אצלנו איזו מילה כזו מנוטרל, ואחר כך מביאים אותו, עוד מטפלים בו בבית חולים. צריך להבין, מבחינת הערבים כשהם מסתכלים על זה, אומרים, זה לא יאמן, האנשים האלה הם כאלה אפסים, כאלה, בשפה שלהם זה קופים וחזירים הם קוראים לנו. צריך לזכור שהחברה המוסלמית היא חברה מאוד גזענית כלפינו, אוקיי? וזו הוכחה בשבילם שאנחנו לא ראויים לשרוד. צריך להבין שהחברה המוסלמית מדברת במושגים של הישרדות, אוקיי? ואנחנו שכחנו מה זה הישרדות. עכשיו, למה שכחנו מה זה הישרדות? כי אנחנו נתנו למערכת משפט, לא רק שהיא פרוגרסיבית והיא אנטי-ציונית, נתנו לה גם להשתלט ולהקים פה דיקטטורה. ואנחנו משתפים כל יום פעולה עם הדיקטטורה הזו. עכשיו, צר לי שאני אומר, אבל אני אומר את זה כל הזמן, ואני אומר את זה על חברי הכנסת שלנו, של הימין. חברי הכנסת של הימין, אפילו דעת לי גוטליב שאני מעריך את הדברים שהיא אומרת, אבל כולם, זה לא רק היא, כן? כולם למעשה משתפים פעולה עם מערכת המשפט הזו. ולמה הם משתפים פעולה? כי הם ממשיכים להיבחר לכנסת, ממשיכים להופיע לנו ולספר לנו שהם עוד שנה ישנו משהו, ולדבר לימין ולספר כמה זה ישתנה. הם לא ישנו שום דבר, אוקיי? כי הכנסת כבר אין לה שום סמכויות חקיקה יותר. אין לה שום, אנשים לא מבינים, כאילו אני מסביר את זה מלא פעמים, אנשים אומרים, וואו, איזה הרצאה מעניינת שלך, אבל אנשים לא רוצים להטמיע את מה שאני אומר. אין לכנסת יותר סמכויות חקיקה. למשל, אני אתן לך דוגמה, עכשיו רצו להעביר, בחוק לאפשר מעצר ללא משפט לתקופות ארוכות, מי קידם את זה? בן גביר, אוקיי? עכשיו, צריך להבין, לכאורה, הימין מעוניין בזה, למה? כדי להילחם בפשע המאורגן של הערבים, בסדר? אוקיי, אני באופן רגיל, זה נשמע ממש יפה מאוד, אבל ברגע שאתה מצוי במערכת שהיא דיקטטורית, ואתה בכלל לא שולט בה, אוקיי? אתה בעצם עכשיו נותן כלים למערכת המשפט, שבעצם שולטת ברשויות האכיפה. צריך לזכור, המשטרה ושב"כ, ואפילו הצבא, נשלטים באופן מוחלט על ידי מערכת המשפט, צריך להבין את זה. אז אם העם עכשיו מעניק סמכויות נוספות למעצר ללא משפט, אתה בעצם מכין את הקרקע לזה שיצרו את היהודים הימניים, כן? ואחר כך ישימו אותם בכלא, צריך להבין את זה. זה הזוי שאנשים לא מבינים את זה. עכשיו, יותר מזה אני אומר. צריך להבין את הסיטואציה. זה כבר קרה מתחילת המלחמה, אנחנו זוכרים מה שקרה עם אריאל דנינו וכו'. בדיוק. עכשיו, אנשים ישאלו אותי בצדק, יגידו רגע, אבל אם אתה אומר שזה דיקטטורה משפטית, נכון? למה היא צריכה בכלל את הכנסת שתיתן לה את הסמכויות האלה? נכון? שאלה טובה, נכון? זו השאלה שרוב האנשים יחשבו. אז אני אתן את התשובה. אני אזכיר לכם שאפילו בדיקטטורות הכי חשוכות, כן? אפילו סטלין למשל, היה עושה בחירות כל כמה זמן. למה דיקטטורים עושים בחירות וצריכים לקבל 99%? כי הם רוצים את הגושפנקה מהעם, אוקיי, לדיקטטורה שלהם. מערכת המשפט תמיד מעדיפה שהפרלמנט שכביכול מייצג את העם יעניק לה את הכוחות אחר כך לרדוף את האזרחים. וצריך להבין, הם ירדפו את האזרחים. עכשיו עוד פעם, אני התראיינתי על הדבר הזה כי אנשים חושבים שזה אומר ששופטי בג"ץ באופן אישי הם רעים או משהו כזה. אני הסברתי שזה פשוט לא נכון. כן. כי קבוצה של אנשים, הפרטים שלה יכולים להיות אנשים נורא טובים, נחמדים, והם לא מבינים בכלל שהם משרתים איזו מערכת גדולה יותר. דרך אגב, כולנו כאלה. כל בן אדם שייך לקבוצה, והוא לא שם לב שהוא משרת איזה משהו גדול יותר. שופטי בג"ץ זה קבוצה. הרציונל שלהם, ה-DNA שלהם, זה לכפות את התפיסות הפוסט-ציוניות והדיקטטוריות של אהרן ברק טבע. לא אהרן ברק, אני כבר אומר, אהרן ברק, בעיניי, אני אמרתי, הוא היחיד. שהבין מה קורה פה. שמבין מה עושה, והאיש הזה הוא פשיסט, אוקיי? הוא פשיסט שמתחזק, הוא מופיע לך בתור, פשיסט אגב אנטי-ציוני, צריך להבין. הפשיסט האנטי-ציוני הזה חדר דרך המערכת, השתמש בגלל הגאונות שלו, באמת יוצאת הדופן, והסוציופתיות שלו, אני כבר אומר. אין לאיש הזה שום רגשות מבחינתי. הוא רק חושב, הוא סוג של איזה מגלומן כזה, שמנסה לקדם את התפיסות שלו, אבל הוא בעצם לקח מערכת שלמה, שינה לה את ה-DNA, ועכשיו כל הפרטים שיושבים שם, שופטים דתיים, שופטים ציונים וכו', משרתים את המערכת הזו שהולכת וגורסת והורסת אותנו. והנה אנחנו רואים עכשיו, בכל הסיפור של הנוח'בות למשל, נכון. מה זה בעצם? עכשיו יושבים הערבים, צריך להבין, והם לא מאמינים, הם שומעים שבישראל מעמידים משפט חיילים שלנו על עבירות מין. אוקיי? אני רוצה רגע לעצור אותך, כי יש לנו VTR בדיוק בעניין הזה, אז בואו, אנחנו יכולים לראות את זה? יש לנו את זה? של בג"ץ, היום, בבוקר, האם לסגור את שדה תימן? דיון?
כן. כן. אני מבקש... כן. אדוני מתבקש לצאת מהאולם. אדוני מתבקש לצאת מהאולם. הדיון הבוקר נדמה לי שזו עתירה של הוועד נגד עינויים, והוא בעצם פונה אל בית המשפט ואומר, תסגרו את שדה תימן. ראינו גם בתחילת החודש שעבר, חודש יולי, פנייה של מיארה אל הממשלה, שבה היא מבקשת לסגור את שדה תימן, לא דמוקרטי, בדיוק הפוך ממה שאנחנו מדברים כאן, ובעצם רוח גבית מאוד מאוד רצינית לטרור. הדיון הזה, אני חושבת שכבר בפעם החמישית החודש, מתפוצץ בבג"ץ, כבר לא אוטוריטה שאי אפשר, כבר לא מגדל השן שאנחנו מכירים. אני לא מסכים איתך. אוקיי. אוטוריטה וחצי אוטוריטה. אוקיי. זה שאנשים הולכים וצועקים שם, בושה, בושה, הם חושבים שהם עושים משהו, הם לא עושים כלום. שופטי בג"ץ זה גם לא מדגדג אותם. אין להם בעיה, אני אמרתי את זה גם עוד יפה הרבה קודם, כששמעתי לראשונה שצועקים בושה, בושה באולם. אתה אומר שזה לא יזיז להם. ברור שלא מזיז להם, ודאי שלא. הם יכולים, קודם כל, אין להם שום בעיה לקרוא למשמר בתי המשפט ולסלק בן אדם מהאולם. אין להם גם שום בעיה, בניגוד לעקרון פומביות הדיון, לסגור את הדיונים. הם כבר מזמן להתחיל לסגור דיונים. חושבים למעשה הם פועלים באופן אנטי-דמוקרטי ברור. כמובן שהם מתרצים, כל אחד יש לו תירוץ לעצמו. אם אני הייתי נכנס לראש של השופט, דרך אגב, שופטים, אני אומר עוד פעם, אם הם ישבו פה איתנו בחדר, הם לא יבינו על מה אני מדבר. חושב שאני אדם הזוי לחלוטין. אני כבר אומר, מאחר שהם ברגים במכונה שהם לא מבינים את מה שהיא עושה, אוקיי? הם חיים את זה שהם צודקים, הם משוכנעים שהם אנשים נורא ציונים ונורא טובים. אני אומר את זה, זה נשמע מוזר, אבל זה ממש ככה. אבל הם למעשה, יש להם איזשהו תירוץ, אוקיי? התירוץ שלהם לפעולות האלה זה קודם כל שהחברים שלהם גם עושים אותו דבר. זאת אומרת, מסתכל שופט בג"ץ, רואה את 14 חברים שעושים אותו דבר. אז קודם כל ברור במצב הזה שהוא חושב שזה נראה לו טבעי, אוקיי? עכשיו, לכן אני אומר קודם כל, הדברים האלה לא עובדים. עכשיו, אני אגיד דבר שקשה לקלוט אותו, אני אומר את זה כל הזמן. הם גם לא מפחדים מעוד סיבה. צריך להבין שההתנגדות של הימין, הצעקות של הימין נגד בג"ץ, אוקיי? לא מרשימות את בג"ץ מהסיבה הפשוטה שהמנהיג של הימין משתף פעולה עם בג"ץ. זאת אומרת, ברגע שהמנהיג של הימין, אוקיי, זה שכולם מעריצים אותו, למעשה חתום איתם על הסכם, למעשה בעצם מרגיע את הציבור כל הזמן שהכל בשליטה. בוא, אני רוצה רגע שנחזור רגע לאמיתה הבסיסית. אין לכנסת סמכויות חקיקה יותר. כל חוק שאתה יכול להעביר היום, יכול להיעצר בכמה שלבים. היועצת המשפטית יכולה בכלל לפסול לך את החוק שלך, את הצעת החוק, על סמך מה שנקרא מניעה משפטית, על סמך הנחיות שהיועצת המשפטית המציאה לעצמה מתישהו, היועצת המשפטית. גם אם בטעות התפלק להם ועבר לך החוק בניגוד לרצונם, אז אחת העמותות שלהם, אגב, מגישה עתירה למי? לבג"ץ. היועמ"שית מודיעה שהיא כמובן גם חושבת שהחוק צריך להתבטל, ואגב, עם מי מנהל בג"ץ משא ומתן על החוק? הוא מתנהל משא ומתן עם היועמ"שית שהיא השליחה של עצמו, ועם העותרים שהם גם שליחים של עצמו. הבג"ץ הזה בכלל, זה גוף שמדבר עם עצמו בכלל, צריך להבין. לכן, ברגע שהממשלה ממשיכה לכהן, ולשדר לציבור שהיא בשליטה, היא משתפת פעולה עם הבג"ץ. הציבור הישראלי לא מבין, אבל הדבר היחיד שיפחיד, אני רוצה להגיד, מה יפחיד את בג"ץ באמת? לא הצעקות האלה בעולם. אם הציבור בימין פתאום יתחיל להאשים את המנהיג שלו בזה שהוא משתף פעולה עם בג"ץ. זה יפחיד אותם. כי אז הם יגידו, רגע, הם עכשיו קולטים מה הולך פה. הם קולטים שיש לנו פה שיתוף פעולה בעצם, יש לנו פה הסכם ניגוד עניינים, יש לנו שיתוף פעולה. או אם למשל הציבור, אם אני אגיד שהוא מחרים את הבחירות, אבל למה ללכת לבחירות בכלל? אני שואל, למה ללכת לבחירות? אני אגב כבר אומר עכשיו פה, אני מחרים את הבחירות הבאות, אני לא הולך לבחור, למרות שבחרתי כל החיים שלי כל היום. אין מה לבחור יותר. ברגע שאתה הולך ובוחר שם פתק בקלפי, אתה משתף פעולה עם השקר הזה. אין יותר כנסת, אין יותר ממשלה, זה הכל ממשלת בובות וכנסת של בובות. עכשיו, ברגע שהדבר הזה, הציבור הזה, הדבר הזה ינחת לו, ההבנה הזאת ינחת, הוא פתאום יתחיל להבין איך כל הדבר הזה קורה. המערכת הזו אז תוכל להזדעזע. יש לנו פה מערכת, אנשים פה בעצמם רואים, המערכת הזו משתפת פעולה עם האויב, נכון? והמצחיק הוא שהיא לא חושבת שהיא משתפת פעולה עם האויב. היא לא מבינה שהיא משתפת פעולה. אני רוצה לשאול אותך, בעצם הציבור, הוא מסתכל על מה שאנחנו אומרים, הוא אומר, וואלה, הכל נכון, והוא עובד עצות, כי כשאנחנו רואים ראיון עם אהוד ברק, שמדבר בכיכרות על מרי אזרחי, אז הוא בעצם קורא לעבור על החוק בצורה המונית. כשאנחנו רואים את האחים לנשק, קוראים לסרבנות, הם מכחישים את הסרבנות בזמן שאנחנו משדרים להם אלפי סרטונים בנושא.
אז בסופו של דבר, המערכת היא זו שמפעילה את המפגינים, מאתרגת אותם משפטית ולא מעמידה אותם לדין. זאת בזמן שאנחנו יודעים מה עושים למפגיני ימין. קודם כל, הכל נכון, כל מה שאת אומרת נכון, אבל סליחה שאני ככה עוד פעם פותח כי תראי, אנחנו לא נתקדם אם אנחנו נמשיך כל הזמן לחשוב שהעימות האמיתי הוא בין הימין והשמאל, שאנחנו חושבים שזה הימין והשמאל. אנחנו חושבים שאהוד ברק זה היריב שלנו, האויב שלנו. כן, במידה מסוימת זה נכון אגב, כן? כל השמאל האלה, הקפלניסטים, כן, במידה מסוימת זה נכון. אבל למעשה, צריך לזכור שכל האנשים האלה בעצם הם משרתים את מערכת המשפט. אוקיי? והצד שלנו, כמו שכבר הסברתי, גם הוא משתף פעולה עם מערכת המשפט. אנחנו למעשה רבים כל היום אחד עם השני, בזמן שמערכת המשפט גם גנבה את המדינה וממשיכה לעשות מה שהיא רוצה. היא לא מאוימת בגלל המאבק הזה. אנחנו פה כל פעם מסתכלים על היריב הלא נכון. זה בדיוק הנקודה. אם אנחנו נבין שהיריב האמיתי זה מערכת המשפט, ולא כל הטמבלים האלה שמבלבלים במוח כל הזמן עם ההפגנות שלהם וכולי, ואנחנו נבין שאנחנו משתפים פעולה איתם, ואנחנו נגיד אנחנו מפסיקים לשתף פעולה עם זה, אז העם יוכל לצאת לרחובות. יש פה דיקטטורה אמיתית. והאיום היחיד עליה יהיה רק אם הציבור הימני, אוקיי, נקלוט שההנהגה שלו משתפת איתם פעולה. אז בעצם אני רוצה לקרוא פה תגובה של רינת עשור, חברתי הטובה. העליונים חושבים שבג"ץ הוא העליונים, והוא בעצם נחלתם הפרטית, לא עוד הציבור קץ ברודנות. וכאן אני רוצה לשאול אותך, האם אני שומעת ממך שאתה קורא לכנסת לא לקיים את החלטות בג"ץ, ובעצם אומר, אנחנו נוכל לעבור את הגשר הזה רק אם אנחנו נפוצץ אותו. כלומר, בשתי מילים, משבר חוקתי. זה אגב, אני אומר ממזמן. את זה אתה, זה ישן. לא רק שאני אומר ממזמן, הייתי אפילו בשיחות עם שר המשפטים, יריב לוין, הייתי מתכתב איתו. ואחד הרגעים הכי מכריעים היה, אני לא זוכר כבר, זו הייתה עתירה להדחת ראש הממשלה, או עתירה בנושא הנבצרות. ואמרת לו, תקשיב, כמו שאמרנו הרבה פעמים, דבר אחד אל תעשו. אל תגיבו לעתירה. אפילו אל תגידו שלבג"ץ אין סמכות. פשוט תגידו שאתם, אין לבג"ץ סמכות לדון בזה. או זה אני לדעתי אפילו העתירה הזו שעסקה בשאלה אם יכולים לבטל את חוק יסוד, כן? על כל העתירות האלה היה לנו שיחה. ואמרנו, תקשיב, אתם לא יכולים להגיב, אתם לא יכולים לענות, ובטח גם לא להתייצב לדיונים האלה, כי ברגע שתעשו את זה, הכרתם בסמכות של בג"ץ. אתם צריכים לבוא ולהגיד, סליחה, מי אתם בכלל? אתם בסך הכל גוף ממונה, אתם לא הריבון, אנחנו הריבון, הכנסת זה הריבון, אתם לא יכולים. וצריך להבין, במשולש הזה, אנשים כנראה לא קולטים, אני אומר מבחינה משפטית בסיסית, זאת אומרת, מבחינת יסודות המשפט, אנשים משום מה משקרים, אגב, אהרון ברק, גדול השקרנים, לגבי מה אומרים יסודות המשפט, אבל אהרון ברק עצמו הודה, אגב, באחד הכנסים שהיה בכנסת לפני כ10 שנים, הוא הודה במה שאני אומר עכשיו. הוא אמר, מה זאת אומרת? הכנסת היא הריבון, והיא יכולה לשנות את כללי המשחק, ויכולה לבטל כל החלטה של בג"ץ. כמובן, אחרי שהנחש הזה הצליח להפוך אותנו לדיקטטורה, הוא פתאום הפך את האמירה שלו, ופתאום טען שהם לא יכולים. הוא הפך הרבה אמירות שלו, כאשר הוא אמר שהסרבנות מיצתה את דרכה, והוא יכול גם לוותר עליה. כי ברק, צריך להבין, הלוא ברק זה כשאני אומר את זה, אהרון ברק הוא סוציופט קלאסי, אוקיי? שקרן פתולוגי מהבסיס. אדם שחדר דרך מערכת המשפט, ולמעשה הפך אותה ורתם אותה למטרות שלו. עכשיו, לכן, אני חוזר רגע ליסודות המשפט. מבחינת יסודות המשפט, בג"ץ לא יכול להיות עליון על הכנסת כי היא הריבון. ואם בג"ץ נותן הכרעה ללא סמכות, היא בטלה בכלל, לא צריך לציית לה. חובת הכנסת לא לציית לה. אבל מה הנקודה? שיש לך ראש ממשלה שקראת איתם הסכם, והולך ואומר לכנסת ודרך אגב, בעקבות השיחות, נבין אמרי נכון, אנחנו לא צריכים להגיב. פתאום אני אומר, תגיד, איך, אני כותב לו, איך בדיוק הגבתם? הוא אומר, מה זאת אומרת הגבנו? מסתבר שראש הממשלה לקח עורך דין והגיב לי לשאול אותו. זה בדיוק הנקודה. זאת אומרת, ברגע שהציבור יבין את הסיטואציה, אולי יש לנו סיכוי לצאת מזה. אני רוצה לומר לך שיש ברשת עבודות סמינריות שמכינים סטאז'רים של שופטי בג"ץ, שבעצם מראים עשרות החלטות שהכנסת לא קיימה עד היום, עשרות פסיקות של בג"ץ. עכשיו, למה זה קורה? אני לא משפטנית, אבל אני טיפה בדקתי. יושבים שופטים שהם לא מצויים בתוכן העניינים ובגוף העניינים, לעומת שרים שעוסקים בנושאים מסוימים 10 ו-20 שנה. ואז הם מוציאים תחת ידיהם החלטות שהן לא רלוונטיות ואי אפשר בעצם לקיים אותן. ואז שני הצדדים בעצם נמצאים באיזשהו משבר חוקתי שקט, שבו אי אפשר לקיים את מה שכתוב, את מה שכתב כבוד השופט, כי הוא פשוט לא מבין, כי הוא לא מבין את העניין. סליחה שאני ככה עוד פעם, אין שום משבר חוקתי. יש פה דיקטטורה מוחלטת.
אנחנו כל הזמן משלים את עצמנו שיכול להיות משבר חוקתי. אין יותר כנסת, עוד פעם, אין יותר כנסת. אנשים, משום מה, אני אגיד לך, ותראי, זה דבר טבעי נורא, שבני אדם, תראה להם את כל העובדות, אבל זה לא אומר שהם הסיקו את המסקנה. המסקנה היא לא תלויה רק בעובדות, היא תלויה בשאלה אחרת, והיא האם הם יכולים לקבל את המסקנה. את יודעת שתך דוגמה, יהודי סלוניקי, לצערנו, מלחמת העולם השנייה, קיבלו ידיעות שהנאצים משמידים את היהודים במחנות השמדה. הם ידעו את זה. ולמרות זאת, כשבאו והודיעו להם, רובם לא קיבלו את זה. עכשיו, העובדות היו נתונות. אבל למה הם לא קיבלו את זה? כי מה הם יעשו המסכנים? לאיפה הם יברחו? מה הם יעשו? הם ילכו להרים עם כוס... מה הם יעשו? ולכן הם העדיפו להתכחש למציאות, ובסופו של דבר הם הושמדו, והיו כמה בודדים שברחו להרים ולעיירות והצליחו לשרוד. זה האמת. ולכן הציבור, זה לא שהוא לא רואה את העובדות, הוא רואה את העובדות ואני מסביר אותן כבר שנים. הציבור לא רוצה להגיע למסקנה שנדרשת, כי אז מה שיקרה, יהיו מסקנות מאוד קשות מזה. יהיה מסקנות שקודם כל אתה צריך להתעורר למציאות חדשה, אתה צריך להבין שהמנהיגות שלך היא לא באמת המנהיגות שלך, היא משתפת פעולה, אתה צריך להבין שאתה צריך לצאת לרחובות, אתה צריך להבין שאולי אנחנו על סף של איזה, לא יודע, עימות כזה חזק. לכן אנשים מעדיפים לשקר לעצמם, מספר שיש משבר חוקתי. אין שום משבר חוקתי. יש פה שליטה מוחלטת של מערכת המשפט, וזה הכל כאילו משחק, הם כאילו מדברים, אוי ואבוי משבר חוקתי, ואהוד ברק יוצא, אוי ואבוי, אבל למעשה הוא לא קיים משבר חוקתי, כי הם יודעים שאנחנו שפוטים מוחלטים שלהם. עכשיו, אם בג"ץ פוסק בנושאים מסוימים, והכנסת לראשונה מתייצבת מולו, כמו שהיה אז בפיטורים של אדלשטיין, ואומרת, אנחנו לא מקיימים את פסיקת בג"ץ. איך יראה הרחוב הישראלי? יש לך איזושהי סימולציה על הנושא הזה? בעצם יש פה איזושהי הזמנה מצידנו לאנרכיה, שהיינו צריכים להיזהר בה. אנחנו לא רוצים ללכת לשם, אנחנו נאנסים. משום שאנחנו רואים מה קורה. כן, אבל מה זה אנרכיה? בואו נתחיל רגע שאנחנו כרגע בדרך לחיסול. יש לנו פה משטר אנטי-ציוני שבעצם ביטל את הציונות, הוציא את ערך השוויון בעצם. הלוא אנחנו מדינה שהוקמה בבאזל ב-1897, מוסדות המדינה הציונית הוקמו בבאזל 1897 על ידי הרצל, אוקיי? זו מדינת העם היהודי, והרציונל הבסיסי שלה, שזה אפליה מתקנת עבור העם היהודי כדי שיוכל לשרוד. בא ברק והוציא את הדבר הזה החוצה, ולמעשה בכלל לא מכיר ביהדות, הוא מכניס לפה מוסלמים, ואוטוטו אנחנו מאבדים אפילו את הרוב שלנו, ואנחנו יודעים כבר היטב מי המוסלמים האלה. המוסלמים האלה כולם, בסופו של דבר, רוצים להגיע למאורעות תרפ"ט או 7 באוקטובר. לכן זה לא עניין של אנחנו בדרך לחיסול, סליחה, אוקיי? עכשיו, כשאתה רוצה להילחם בדיקטטורה, תמיד יגידו לך מה זה, אנרכיה וכולי. זה בולשיט, אני אומר. בסופו של דבר, אם ייווצר כוח בעם, הבעיה היא לא במה תעשה. הכנסת לא עושה את זה, לא כי היא מפחדת. כי פשוט היא גם חלק מהדיל הזה, וכולם שותפים שותקים, גם כל החברי כנסת הכי טובים ונחמדים, אפילו טלי גוטליב שהייתה פה, כולם עושים את החישוב האישי שלהם. מה, אני מחר בבוקר, מה, אני אתפטר? הלוא, אם זה נכון מה שאני אומר, וזה נכון מה שאני אומר, כולם מחר בבוקר צריכים להתפטר. ולמה הם צריכים להתפטר? כי הם שחקנים בהצגה. הלוא אם שר המשפטים, או רוטמן למשל, היו בהם, אנחנו מתפטרים, אנחנו רוצים לספר לציבור את האמת, אין לנו שום סמכויות, הכל שקר וכזב, ונתניה משתף איתם פעולה. אם היה קורה כזה דבר, נכון? הציבור היה אומר, וואו, בואי קרה פה משהו, עכשיו אנחנו צריכים לצאת לרחובות. אבל כל אחד אומר, לא, אני אשאר בתפקיד, אני אמשיך להתגלגל עם הגלגל, אני סך הכל כל חיי עבדתי, נהייתי איש חשוב, עכשיו אני שר המשפטים למשל, אז אני אמשיך בתפקיד הזה, אבל הוא ממשיך עם השקר הזה. אנחנו לא יכולים להמשיך עם זה, כי אנחנו בדרך לאסון. הכנסת, אם היא הייתה עושה דבר כזה, אני אגיד לך מה קורה. בג"ץ היה מתקפל. בג"ץ יכול להתקפל כבר 200 פעם. בג"ץ זה גוף של פחדנים, אני כבר אומר לך. אני אגב הייתי מופיע בבג"ץ, אני זוכר את השופטים, ברגע שהם נתקלים בכוח, הם לוקחים צעד אחורה. אבל מאחר שהם לא נתקלו בכוח, רואים שיתוף פעולה, ראש ממשלה שתף את הפעולה, קדימה, ממשיכים. עכשיו אתה כבר ממש בדמדומים, כבר לא בדמדומים כמו שאמרתי, אין כבר יותר דמוקרטיה פה. הכל פה זה משחק, ואת יכולה לראות אגב איך רודפים אנשים מהימין. איך כולם שותקים, איך הממשלה שותקת, איך זה יכול להיות? אוקיי, איך מנהלים משפט נגד מיכאל בן ארי? כי הוא הזהיר אותנו, כן? שהערבים זה אומה רצחנית. אמר את ה-obvious. מנהלים משפט על זה שהוא אמר. למה שמעת מישהו מהממשלה אומר משהו על זה? מאתגר את בג"ץ, אומר שזה... ראית, שמעת את נתניהו אומר מילה? לא שמעת שום דבר. למה? הנה, התשובה. אני לא צריך להוסיף הרבה. עכשיו, אני לא אני חייבת פה רק מילה אחת. אנחנו ראינו את בג"ץ רותם, את אהרון ברק עצמו אפילו, רותם מחאת קצינים בקפלן, את חיל האוויר, את חיל המודיעין, המדינה תהיה עיוורת, לא יהיה לכם חיל האוויר, וזה הביא אותנו עד לשיא ולמחדל של 7 באוקטובר. לא, רגע, צריך להבין, כל ההפגנות
זה שופטי בג"ץ בכלל הביאו אותם. זה לא הראשון תקמה ברסלר. שאמר את זה היה השופט אהרון ברק, שאמר, השאלה היא מי ילכו הטנקים, וזה היה כבר בפברואר 23. 2017, דרך אגב, 2017, אפרופו אגב, האמירה הזו של ברק, תראו, אני כתבתי הרבה על האמירה הזו של ברק, נמחקה מהרשת, אגב. חיפשתי את זה. נכון, דרך אגב, הזהירו אותי. פייסבוק הורידו לי איזשהו, את הניתוח שלי של דברים שלו. דרך אגב, אמרתי דבר שמשום מה, אגב, במשפט של ברק, כולם התייחסו למילה טנקים, אוקיי? ואני אמרתי לפני שנים שהמילה טנקים זה לא המילה החשובה במשפט שלו. הוא אמר, המשמעות של המשפט שלו הייתה שהוא הכריז ריבונות של בג"ץ. הוא אמר בעצם שהכנסת לא יכולה בשום מצב, באמירה הזו לראשונה הוא אמר את זה, לא יכולה בעצם להפר קביעה של בג"ץ. זה בעצם טענה לריבונות, ואז הוא גם רתם את כוחות הביטחון. ואז אמרתי, באותה הרצאה שהתפרסמה לפני שנה, לפני 7 באוקטובר, שעומדת להיות פה הפיכה ללא ירייה. וההפיכה הזאת תהיה בכך שכוחות הביטחון יכירו, כן, בסמכות של בג"ץ, לא בסמכות של הממשלה, וזה אכן קרה אגב. כל כוחות הביטחון, למעשה, בכל מיני אמירות של הראשים שלהם, הודיעו שהם מכירים בכלל בבג"ץ, והממשלה לא יכולה בעצם להפר את ההוראה. כלומר, הייתה פה הפיכה, באמת, בלי ירייה, וזו הייתה למעשה הפיכה שנתנה את החותמת הסופית לאותה הפיכה שהוא כבר מבצע אותה המון שנים. אני רוצה לחזור לנושא הזה של החיילים. אין ראיות, אנחנו נמצאים במלחמה ב7 זירות, אפילו היום דיברו על זה שזה איזשהו hot spot במאבק של ישראל-איראן, וזה נראה שכאילו לא אכפת לפצ"רית, כשהיא מחזיקה עדיין, נדמה לי 5 חיילים במעצר, ויום יום רואים אותם שופטים. כל מה שיש זה אישום של מחבל סדיסט ורע, והקרקס הזה ממשיך. כן, הפצ"רית היא לא משרתת את השלטון הציוני. כבר רגע אמרנו כבר. נכון. השלטון פה הוא דיקטטורה משפטית פוסט-ציונית. מה מצופה ממנה? ברור שהיא לא היא כפופה ישיר. למי היא כפופה הפצ"רית? הפצ"רית לא כפופה לכנסת ולשלטון שאנחנו בחרנו בפרלמנט, כלומר בכנסת. היא כפופה בכלל לשלטון היועצים המשפטיים, ליועצת המשפטית לממשלה, שהיא כפופה והיא זרוע ביצועית של בג"ץ, שהוא פוסט-ציוני, אנטי-ציוני. אז למה אנחנו מופתעים כל הזמן? זה פשוט הורג אותי, כל פעם אנחנו מופתעים מאיזה משהו חדש. עוד פעם, ההתנהלות שלה היא הכי צפויה בעולם. אני מחפשת מפה איזושהי אמירה שתחזק את החיילים, שאנחנו בעצם נמצא את התרופה איך לעזור להם, כי הרי זה נועד להחליש אותם, המהלך הזה. קודם כל, בכלל היה אסור לרדוף, בעיניי, אסור לרדוף בכלל החיילים בזמן מלחמה, אוקיי? נניח ותיאורטית גילו משהו או משהו כזה, את הדברים האלה צריך להשאיר בכלל לאחרי המלחמה, וגם כן לעשות אותם בכלל בהסתר, זאת אומרת באופן סודי, ואסור שאף אחד ידע. לא. המשמעות עכשיו בעולם הוא שהנה עכשיו הערבים קיבלו את הנשק התעמולתי הכי טוב שלהם, שבעצם מאזן את 7 באוקטובר. עכשיו הם רצים ונופפים עם הדגל, שהנה הישראלים מאשרים שהיו חיילים שביצעו מעשים, שעכשיו מקבילים אותם ל7 באוקטובר. אני רוצה שנייה להבין, זה במצב מלחמה במדינה מתוקנת, זה בגידה במדינה. זה בגידה במדינה, אוקיי? זאת אומרת, אנחנו רואים עכשיו שהפצ"רית, שזה בעצם ראש המנגנון המשפטי בצבא, למעשה מבצעת עבירה שבמקום אחר מתוקן מהווה בגידה במדינה. עכשיו, היא לא יכולה לעבוד בגידה במדינה, מאחר שמי זה המדינה בדיוק? היא לא משרתת את המדינה שלך או שלי. היא לא במדינה הציונית בכלל. נכון. היא שייכת לשלטון פוסט-ציוני קוסמופוליטי, שבכלל יושב בגבעת רם, ולמעשה מנהל את המדינה. בוא נשים לב רגע, מי גייס את החרדים עכשיו? מי גייס את החרדים? היועמ"שית. נכון, היועמ"שית גייסה את החרדים. עכשיו, לגייס או לא לגייס זו שאלה, או מתי לגייס ובאיזה קצב לגייס, ואם צריך לגייס או לא, והאם צריך עכשיו לגייס דווקא, והאם צריך לעשות באמצע מלחמה, כל אלה שאלות, נכון? היא דילגה לציבור, היא דילגה על הפוליטיקאים. לא בשמה יש פרלמנט. יש רק אותה. בדיוק, פרלמנט צריך להכריע בדברים האלה, נכון? פרלמנט צריך לבצע את האיזון הזה, נכון? יש איזון של כוחות שמחליטים. מדובר פה באיזשהו משהו שלכאורה קיים המון שנים, וגם אם אתה רוצה לשנות אותו, יש דרך לשנות אותו, ובמשא ומתן וכו'. להפך, היא בכלל רוצה לאמת את החלקים של החברה הישראלית. תראי לאיזה משבר היא הביאה אותנו. תראי מה הולך בבקו"ם עכשיו. הדברים האלה, עכשיו, אותו דבר הם עושים עכשיו בעיריית תל אביב. הם מביאים אותנו למשבר, אז עכשיו אנחנו נלך להפגין, כדי שנוכל בכלל להופיע בציבור. כל המטרה של המערכת הזו, בלי שהיא מרגישה, שוב, הכל זה הראש של ברק, הכל זה הנחש הראשי הזה, אבל השופטים עצמם, שוב אני אומר, הם כלים, הם כמו כלים על לוח השחמט. הכלים האלה זזים באופן שהחברה הישראלית תתאמת ותקרוס, אוקיי? כי האדם שמוביל אותם,
אוקיי, האדם, וצריך להבין, אותו אדם שאני חוזר ומדבר עליו, שעומד מאחורי זה, שמכוון את הכלים, הוא האדם המסוכן ביותר. המסוכן ביותר, ששם לו למטרה לחסל את החזון של הרצל. וזה אני אומר בתור אחד שהריץ אותו פעם. אוקיי? אוקיי. אומרים שכשאדם מבין עמוקות את מה שהוא מדבר עליו, אז הדברים שלו מסעירים, ואני חייבת לתת לך את זה. זה היה מהמם ומטלטל. והאמת היא שאנחנו מאוד טובים היום באנליזה, ופחות הולכים אל הפתרונות, אז יש לנו עוד שיחה לעשות על זה, ואמרת את המילה בגידה, והמילה בגידה היא הופללה, ובעצם הוצאה מחוץ לשיח, וזה בדיוק כדי שלא נוכל לעמוד עליה, ולומר את הדברים לאשורם, וזה לשיחה הבאה שלנו. תודה רבה שזכיתי לארח אותך כאן, תודה רבה. אנחנו רוצים קודם כל לפתוח בדיבור על היחידה, אותו מועדון של ערוץ טוב, שיאפשר לכולנו להיפגש. לא רק אנחנו איתכם, ולא רק המרואיינים המדהימים שלנו איתכם, אלא גם ביניכם לבין עצמכם, וליצור פה איזשהו דיאלוג שהוא בנוי על דיון מעמיק, שאלות, תשובות, ליבון, ומתוך כך נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב.